אני אוהב אותך בית"ר, אני אוהב אותך בית"ר. המשטרה לא תעזור, א' שלי תמיד יצא. סדייב מחבל, סדייב מחבל. די, צריך ללמוד לספרות, יש מתכונת. נקודת המפנה של חיה פרומה הייתה פרה. מאז שהגיעה פרה, לחיה לא היה עוד מי שיעניק לו אהבה, חוץ מהחפצים הדוממים. בניגוד לחברה המנוכרת, הפרה היוותה לה שבריר אור. הפרה לקקה עם לשונה המחוספסת את חיה. פרה. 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 די, לא צריך ללמוד. לאחר שחיה פרומה מכרה את הפרה, לא היו